הזוהר הקדוש, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עומדים י' ג' י' ד' ות' ו' בכרך ג' בראשית. היכל שתיתה חסד. אומר בכ' ד' למעלה. היי היכל השתיתה, היכל עדה, היכל עדה חסידי. היכל עדה, היכל העילה על כולה. והי הוא היכלה דקיימה על כולה, היכלה דימינה, לטמן דייקים בי, אלא היינו לחסידים קדישים, וחולינו דמרחמה למראון ברכים מושגי, ולפיתך דהי היכלה, קיימה קולינו דמתייחדה, ייחודה דמראון, בכל יומה, ואילן, אלין והיכלה, וזמינים לסלקה בקדמיתה. עוד כף דלת, הסולם. היכל זהו היכל החסידים, היכל השישי. שישי מהיכן? מהיסוד ומעלה. אין לנו את היכל הראשון, התחתון ביותר, שהוא ממש עומד על הגבול, ממנו רואים את כל אלה שלא באו להתגייר, לא באו להיכנס בהיכל הקדושה. אותם גרים. ומשם עולים, מיסוד להוד, נצח, תפארת, גבורה. ועכשיו אנחנו בהיכל החסד. אומר שהוא ההיכל הגבוה ביותר, בין השישה. היכל זה הוא היכל החסידים. היינו שמידתם לומר שלי שלך ושלך שלך. דיינו להשפיע ולא לקבל. זה נקרא חסד. משפיע. היכל זה הוא עליון על כל ההיכלות. כי מדרגת החסד היא העליונה מששת הספירות, חגת נהי. אומנם יש מעליה את הבינה, את היכל הבינה, אבל הבינה לא שייכת לפרטים. היא איזשהו כלל גדול שנלמד אותו היום, נתחיל ללמוד את היכל הזה של הבינה, אבל כרגע אנחנו מדברים על ההיכל הגבוה בין ההיכלות הפרטיים, או ההיכלות של הזירנפין, של חלוקת הזירנפין של חגת נהי. אומר, זהו היכל העומד על כל ההיכלות, כלומר שאי אפשר לזכות בהיכל זה, אלא אחר שנשלם בכל המדרגות שבהיכלות של למטה. וזהו נבחן כמו שהיה נשמח ועומד על מדרגותיהם. שאם לא תעלה דרך המדרגות, דרך צורות ההיגיון, צורות התודעה, הקודמות, למשל, אם לא יהיה לך צער על חורבן ירושלים, לא תהיה מבלי ציון בירושלים, לא תעבור את השלב הזה שיכאב לך, לא תוכל להגיע לך לחסד. אפילו לפני כן. אם לא תוכל להסתכל אחורה ולהיות שמח על כך שאתה הצלחת להיכנס לקדושה, לעומת גרים אחרים שרצו לא התגיירו, לא באו למקום של הקדושה ונמצאים עדיין בתאומתם. לכאורה המדרגה מאוד נמוכה, אבל צריך לעבור דרכה. אבל היא לא כל כך נמוכה. וכן הלאה בכל המדרגות שדיברנו עליהן. אומר שזה, היכל המדובר, הוא היכל הימין. אמרת שהוא עליון, למה אתה אומר לי שהוא ימין? יש שני צדדים לראות זה. ממטה למעלה הוא היכל הגבוה ביותר. כי מדרגת חסד נבחן גם לבחינת קרב ימין. ואין מי שישיג אותו זולת אלו חסידים הקדושים וכל אלו אוהבים את ריבונם באהבה רבה. איך האהבה הזאת צריכה להתבטא? מה הוא מתכוון שאוהבים את ריבונם באהבה רבה? אז הוא מסביר לנו תכף, אבל ההיכל הזה יש לו שתי בחינות. בחינה אחת, או שלוש בחינות, נהי, חגת וחבד. בחינת הנהי זה החסידים. ולפתח היכל לומדים כל אלה שיחדו לריבונם בכל יום, דיינו שממשיכים בכל יום, גילוי אחדותו. תודה רבה. גילוי אחדותו, התברך מאינסוף ברוך הוא,
לספירות ולכל העולמות. אז מה הם עשו? ייחדו לריבונם. מה זה לייחד לריבון? לומר שהוא יחיד ראשון, אמונה גדולה בו. מאין סוף ברוך הוא לספירות ולכל העולמות. והם הראשונים לעלות משם להיכלות יותר גבוהים. דהיינו להיכלות הבינה, למעלה מהיכל המלכות. למעלה מגן עדן התחתון. לתודעות שהתפטרו לגמרי מתפיסת הגשם, הגשמיות. והוא מבחינת נהי שבהיכל הזה. אז מי זה הנהי שבהיכל הזה? אלה שיחדו לריבונם כל יום. מה זה לייחד לריבונו? דענו שכל דבר שאתה עושה, אתה מקשר אותו לריבונו של עולם. ארוך אתה, אדם ראי לנו, מלך העולם שכל נהיה בדבר. עוד קפה. ואילה, מהי פיתחה של הנהי? אברהם ימינה דיקות שבריחו. ולפי תחרה אחרה קיימה יצחק, דיתק את הגבי מטבחה. ואבא קורבן השלים קמי דיקות שבריחו. ולפי תחרה אחרה לגור, קיימה יעקב שלמה, ותריסר שבטין, סחר עיני. ושכינתה על רשיים. זה הסדר בהיכל, בבחינת החגת של ההיכל. למעלה מפתח הזה, איזה פתח? של אותו נהי שבהיכל. הנהי שבהיכל החסד, זה אותם חסידים שיחדו לריבונם. באמצע, דיינו בחגת של אותו היכל, עומדים אברהם, יצחק ויעקב, ב-12 השבטים. איך הם עומדים? עומד אברהם שהוא ימין של הקדוש ברוך הוא, דיינו חסד. הוא לפתח אחר עומד יצחק שנקראת על גבי המזבח, והיה קורבן תמיד לפני הקדוש ברוך הוא, והוא גבורה. בפתח אחר, בתוך ההיכל, עומד יעקב, אשתם, ויוד בית השבטים מסביב לו. והשכינה על ראשם, והיינו עוד לחגת שבה יחל הזה, כי אברהם יצחק יעקב הוא סוד חגת קדמתה. לכאורה, היינו מצפים אולי שבהיכל החסד יהיה אברהם, בהיכל הגבורה יהיה יצחק, בהיכל התפארת יהיה יעקב. אבל יש לראות שאבותינו הקדושים הם מבחינת האמונה, והאמונה היא מבחינת כתר, וכתר דבק הוא חסד. ולכן חסד מייצג גם אמונה. והיות והחסד מייצג אמונה, על זה נאמר, עולם חסד ייבנה. איך הוא נבנה? על פי אמונה. האמונה היא המחזיקה את העולם. החסד הוא היכל הגבוה שאליו צריך להגיע. יכול להיות שלמטה היה לנו ברית, אבל לא אמונה. ברית למעלה, כשמגיעים לחסד, יש אמונה. האמונה בג' האבות, שלמדו כבר את ג' האמונות הללו. זה כנגד עבודה זרה שחוד עמים בגילוי הראיות, אבל אמונה שזה נקודת הקשר האמיתית שלנו אל הבורא בו. ולכן, אלו אברהם יצחק ויעקב, הם עומדים בהיכל הזה. ויוד בית השבטים מסביב ליעקב, והשכינה על ראשם. היינו עוד החגת שבהיכל הזה, כי אברהם יצחק ויעקב אומר הוא חגת קנות. עוד כפה. וכאן, עברנו לעמוד י' ד' וכאן ישראל בעכו איתרו תלת אבן ומנתר אל השכינתה להגנה עליהם כדי נעיסלקה והתעטרה לילה והגנה עליהם לישראל כמו דעית החלין לתתה בגינדה דעדן החינה מלילה אית החלין מתקנה דיינו רזה דמהמנותה מהמנותה. עוד כבב הסולם. וכשישראל בעת צרה, מה זה צרה? רחוקים מהשם. מתעוררים שלושת האבות ומעוררים את השכינה שתגן על ישראל. ואז עולה השכינה ומתעטרת למעלה. כלומר שמקבל אתגר, הנקרא עם מטרות. והיא מגנת על ישראל.
עוד פעם. מה עושה השכינה? מקבלת גר, עולה למעלה לקבל גר. וזה שכינת החבד של אותו אחד. ועל ידי זה היא מגנת על ישראל. איך אפשר להגן על ישראל? אם מקבלים איזשהו כוח של שמחה, של מוכין על בחינת האמונה. וזה בחינת הגר של אותה אמונה. ועל ידי התעוררות האבות, דהיינו חגד. כלומר, שחגד לזירן פנולים ונעשים לחבד, ממשיכים גר אל השכינה. וכאן, אורות דגר של האחד. אז מי זה בחינת החבד של האחד הזה? זה אותם חגד שעלו לחבד, אותם אבות שעלו עם השכינה הקדושה כמובן, לקחת אורות דגר ולתת לישראל, ועל ידי זה להוציא אותם מצרתם. וכמו שיש החלות בגן עדן התחתון, שזה מלכות, כן, יש בגן עדן העליון החלות מתוקנים שהם בסוד האמונה דהיינו המלכות. כי המלכות בשלמותה, היא נקראת אמונה. וכל אחד, וכל אחד, הוא בחינת מלכות. מה זה המלכות בשלמותה? המלכות בשלמותה, הכוונה היא בבחינת גר, בבחינת חבד. ואם היא בבחינת גר, כשחגת עולים לחבד, אז יש שלמות לנוקבה, וזה נקרא היכל החסד בשיא תפארתו, כמובן שהוא משיק לעולם הבינה, לבחינת בינה. ואז הוא מקבל את הכוח הגדול של האמונה הגדולה, של התשובה הגדולה. אז אם ירצה לסכם את היכל החסד, אנחנו רואים בו שלוש מדרגות. מדרגה התחתונה של בחינת ניס זה החסידים, שמייחדים לריבונם ואוהבים אותו. מדרגה השנייה של היכל החסד זה האבות הקדושים, ו-12 השבטים והשכינה הקדושה, אבל זה עדיין לא מצב של גדלות, אבל זה נותן אמונה. אמונה חזקה מאוד, שהיא זו שמחזיקה את העולם. ובחינה שלישית, זה כאשר מקבלים כבר הרגש חזק של אמונה. וזה נקרא חבד. ואז הוא מתפשט גם לגוף. זה נעשה לדי כך שחגת האבות עולים לחבד. ואלה ג' הבחינות של היכל החסד. אז מה זה צריך לומר? איזה סוג של תודה אדם צריך לקנות? תודה של משפיע המביא אותו לאמונה. שימו לב, לא רק משפיע, אלא משפיע או מידת השפעה שמביאה אותו לאמונה. כי אם זה לא מביא אותו לאמונה, אז לא לזה, לא לזה הכוונה. אם הוא רוצה להשפיע כי כיף לו, אז לא זו ההשפעה מדוברת, אלא מדובר על השפעה שגורמת לאדם לאמונה, כי הוא צריך להגיע לחבד של ההיכל הזה, והחבד של ההיכל הזה זה אמונה, הרגש האמונה, אמונה שלמה. מה זה אמונה שלמה? אמונה נסמכת על שלמותו של הבורא יתברך, ובלי דבקות אמיתית בבורא יתברך לא יכולה להיות אמונה שלמה. אתה לאחר שסיימנו את ההיכלות, שש ההיכלות, נלמד את ההיכל השביעי שהוא היכל הבין. אז עלינו מיסוד עד החסד, ואתה מדרגת הבינה שיש בה ייחוד, יש בה צורה קצת שונה, שהיא מעין כלל על הכל. ואומר כך למעלה בעוד כף זין. וכל הנה היכלין, כולו מתקשרן ומתאטרן, בחד היכל הדהיו, היכל השביעה. והיכל היו גנית וסתים מכל שאר היכלין. באמצעית הדהה היא היכלה, קיים חד עמודה. דהיו בגוונין סגין. ירוק חיבר סומק ואוחם. וכאן נשמעת נסקין, אינו נעלין גור היכלה, מן דיתחת זילאי גוון, סליק בי. ומן דיתחת זילאי גוון, סליק בי. כל חד וחד, כדא כך חזילאי. עוד כף זין, הסולם.
וכל אלו ההיכלות מתקשרים ומתאתרים כולם בהיכל אחד שהוא היכל השביעי. מתאתרים, הכוונה היא מקבלים ראש, שלמות של ראש. זה כמו כתר, אתרה. והיכל זה הוא צפון וסתום יותר מכל שאר ההיכלות. פירוש. פירוש, אומר בעל הסולם. כי היכל כי היכל הזה הוא היכל גר. זה לא כמו שאר ההיכלות שמצד מעלות שהן מבחינת וק. כל ההיכלות היו וק. אבל ההיכל הזה הוא היכל של גר. מיוחד יותר מכל שאר ההיכלות האחרים. כמו שהתברר לי בראשית א', בראשית בראשית. מהו בראשית? שש היכלות, שש סוגי תודה. אלוקים, היכל השביעה, אז בראשית, אלוקים זה היכל השביעי, בינה. נדבר שם שאלוקים הוא סוד מוחין דגר, והוא היכל הזין. הלאה. אז בעצם מה שסיכמנו עד עכשיו, מה שראינו, היכל הבינה הוא היכל השביעי, והוא היכל של מבחינת גר על כל ההיכלות. אמנם למדנו גר בכל מדרגה ומדרגה, אבל הוא הגר של הכלל. למה לא חוכמה וכתר? כי הבינה היא מייצגת את הגר לכל הזאת. באמצע היכל הזה עומד עמוד אחד, שבו הרבה צבעים, ירוק, לבן, אדום ושחור. כשהנשמות צריכות לעלות במדרגה, הן נכנסות להיכל. להיכל זה אל העמוד שבו. למה הן צריכות לעלות לעמוד? כי דרך העמוד אפשר לעלות. אז הן עולות לעמוד. תכף אנחנו נבין מי זה עמוד, זה מבחינת החפ. החפ שירדו ממעלה למטה, זה נקרא עמוד. וגם העניין של הקדיש, שזה נקרא עמוד. מי שראוי לצבע זה בעמוד, עולה בו. מי שהוא ראוי לצבע אחר, עולה בו. כל אחד עולה לפי החפ, שמתאים לדבקות של הגלגלת הביניים שלו עם אותה מחר. אז כל אחד עולה לפי הצבע שלו, לפי הסוג שלו. כי הצבע מראה גם על סוג ולא על גובה קומה. דיינו מישהו יהיה בקו ימין יעלה עם החסד, עם הצבע הלבן. מישהו במידת הגבורה יעלה עם האדום, עם הגבורה. מישהו במידת התפארת יעלה עם הירוק. מישהו במידת המלכות יעלה עם השחור. והוא הדברים. נבר לנו בעל הסולם. כי ידעת שבעת הצמצום רגע בית ידעת שעולה צמצום בית ירדו תנית לכל מדרגה למדרגה התחתונה ממנו. זה למדנו הרבה פעמים, אז אני עובר על זה קצת מהר. שנית כתר דאצילות, שזה בחינת האחב, ירדו לאבבים, ונית אבבים על יסוד, ונית יסוד לזירן, ונית זירן, ונית אמר עוד דאצילות. כל נאי ירד לפרצוף התחתון ממנו. שני הזה זה בחינת אחב. ונית אמר עוד דאצילות, מה קרה איתה? אין עוד פרצופים באצילות. היא עומדת במקום הפרסה. מה היא תעשה? היא גם מורידה את בחינת הרב שלה לגר דעולם הבריאה. עברנו לעמוד ט"ו. בני דגר דבריאה ירדו לזירן פין דבריאה. בני דזירן פין למלכות דבריאה וכן הלאה. אז כל מדרגה ומדרגה יורדים ליצירה ואחר כך לכל מדרגה
של יצירה למדרגה שמתחתיה, עד שני דמלכות היצירה ירדו לגר דעולם עשייה. וכן בפרטי המדרגות העשייה, הרי שנהי דמלכות האצילות מלובשות בגר של הבריאה. למה? כי החב של המלכות ירדה לשם. דהיינו, הנהי של המלכות, האצילות ירדה למקום בריאה. אז יוצא. שני דמלכות האצילות מלובשות בגר, באותם גר שמדובר. וכן הייתי מלכות דבריאה בגר של היצירה. וכן הייתי מלכות היצירה בגר של עשייה עד חל השביעית גן עדן שיחל הגר הקלה. ונודע שעיקרם של נהי, מה זה נהי? הוא קו אמצעי. יסוד. ותדע שיסוד הסד העליון, שיש בכל תחתון, הוא המכונה בשם עמוד. מי זה העמוד? היסוד העליון שיש בתחתון. שהוא נמצא בפנימיות כל מדרגה ומדרגה. מי כתר את האצילות? עד סוף עשייה כמבואר. גם את דעת השבט שהעליון משפיע מוכין לתחתון שלו. הוא על ידי שמעלה את נהי שלו בחזרה למקומו. ואז נוצר קשר בין התחתון לעליון, כי החף של העליון היו במקום התחתון. אז כשהעליון מעלה את החף שלו, במילה הוא מעלה גם את החף של המדרגה התחתונה, ואז גם התחתון דבוק בני אלו. והוא עולה מהם למקום העליון, קבל שם מוכין. אמנם לא יכול להשתמש בהם, צריך לרדת למקומו לקבל. אבל הוא כבר כמו עובר, מקבל למעלה הערה. ולפעמים נבחן העמוד הזה, דהיינו הנהיד העליון, שדרך בו עולה כל תחתון למקום העליון, ואומר שיש בעמוד הזה ארבע גוונים. אז דרך הנהיד העליון, שירד לתחתון, שם האחת, עולה כל תחתון למקום העליון. העמוד הזה, יש בו ארבע צבעים. כל אחד עולה לפי הגוון שלו. שלפעמים עולה הגוון לבן לבד, לפעמים גם הגוון האדום, לפעמים גם גוון הירוק, לפעמים גם גוון שחור, וכן בכל גוון וגוון יש הרבה מדרגות כאן עודה. וזה המרור, באמצע האחד השביעית, גן עדן דעשייה, עומד עמוד אחד. דהיינו יסוד, דמלכו די יצירה, כולל נהי די יצירה. שיש בו הרבה מדרגות, וכללותם הם דלת מדרגות. אז יש הרבה צבעים, כי יש הרבה מדרגות, הרבה סוגים, אבל העיקר שלהם הם מדרגות ירוק, ירוק, לבן, אדום ושחור. דיינו חוכמה כנגד לבן, שזה בעצם חסד. אבל פה אומר חוכמה ובינה, הם כנגד חוכמה לבן, בינה אדום. חסד בגבורה, שזה לבן, לא חסד בגבורה. זירנפין ומלכות, ירוק ושחור. זה אומר חבר או חוכמה, סומק ובינה, וחם ומלכות. ובעת שהנשמות ראויות לעלות למעלה מעשייה, איפה למעלה מעשייה? לאן הן צריכות לעלות למעלה מעשייה? להיכל הבינה. הן עולות תוך אחד השביעי הזה. נתנו כמו המסנג'ר שמעביר אותם למעלה. כל אחת עולה לבחינה שכנגדה בעמוד, אשרת לגוון לבן. שהיא חוכמה, היא עולה דרך גוון לבן שבעמוד. וכן אם הנשמה היא מבינה, עולה דרך גוון אדום שבעמוד. וכולי, כל אחת כפי הראוי לה. אז אם אתה רוצה למשל לעלות בן אדם למדרגה העליונה, ואתה רוצה שהוא יעלה לפי הגוון שלך, הוא לא יכול. אתה צריך לתת לו לצבוע את אותה אמת, את האמת היחידה שקיימת בגוון שלו, לפי פרטיותו. אבל זה לא אומר שלכל אחד יש את האמת שלו, שיחליט מה שהוא רוצה ויגיד שזאת האמת. זה אי אפשר. אבל יש אנשים שונים שיש צורות שונות של התפעלות האמת בנפשם. אבל האמת היא אחת, הבסיס שלה הוא אחד. וכן אם הנשמה היא מבינה, היא עולה דרך גוון אדום,
וכל אחד כפי הראוי לה. וכאן מדבר בעלייה כללית, מעולם לעולם, שהיא רק דרך העמוד שבהיכל השביעי. זאת אומרת, אם אפשר לעלות מעולם עשייה, בלי ההיכל הזה השביעי, בלי סוג התודעה הזאת של הבינה, שעוד לא אמר לנו מהי, אבל זה התודעה של גר, התודעה של שלמות. אמנם בפרטיות יש עמוד בכל אחד ואחד, שדרך בו עולה התחתון לעליון, כמו שנתבר להלן, דיינו נהיד היכל העליון, מלובשים בתחתון כמבואר, ואם כך, אז בכל אחד, בכל אחד אפשרי, שהוא יהיה אז כל אחד שרוצה לעלות, כל אדם שרוצה לעלות מעולם לעולם, צריך לעלות דרך ההיכל הזה השפיע. עוד כף חת. ואלנשית, החלין, אינו למדורה כדי אמרן, ושביעה להביאו למדורה, ושית, כולה ברז דשית, ועלתה כתיב ברשית. שיט דרגין אלה, שיט דרגין לטאטה וכולה רזה חדה. עוד כפחת הסולם. שישה יחלות הם למדור הנשמות. איזה שישה יחלות? מיסוד עד חסד. אבל יחל השביעי של בינה אינו למדור הנשמות, אלא הוא לעליות הנשמות דרך העמוד שבו. שמי זה העמוד שבו? האחב שבו, או בחינת היסוד. כי הקו אמצעי של הנהי שנקרא עם החב הוא היסוד. אז דרכו עולים. פירוש שיש השגה רק בשישה היכלות. מדוע השגה היא רק בשישה היכלות? דיינו, השגה יש רק בגוף, דיינו בפרטים ולא בכלל. את הכלל צריך לקבל באמונה. אז השגה לא יכול להיות בגר, רק בגר זין תחתונות, מלכות גניזה ורדלה, רק ברוב קצוות. לכן הוא אומר, אבל לא בהיכל השביעי, שם אין השגה. שהוא גר, ובכל גר אין השגה. בכל גר, לא משנה איפה, גם במדרגה הכי נמוכה בגר, אין השגה. כמו שאומר, על בחינת המהות, במבוא לספר הזוהר, שבמהות אין השגה. בכל השישה יחלות הן בסוד שש. כלומר, אפילו בבחינה ג' של כל אחד, מה זה מבחינה ג' החב"ד של כל אחד שהוא גר, אין לנו שום השגה. זאת אומרת, גר כלל שלא משנה איזה מדרגה, כל כלל אין לנו בו השגה. מה זה השגה? מלשון כי תשיג ידו. יד זה מבחינת גוף. השגה היא מבחינת גוף, מבחינת הרצון לקבל. בראש זה כלל, אין השגה. זה כמו הרגשה או כמו ידיעה. אין בזה פרטים שאני יכול להצביע עליהם, ודרך הפרטים תמיד יכול להיות צד שונה. זה כמו הכלל שנובע מהפרטים. כמו שואלים את האדם, מה זה אהבה? מה אני אגיד? נתינת מתנה? יכול להיות שנתינת מתנה בכלל לא אהבה. מה, לקבל מתנות? גם לא. אז מה, להרגיש אחד? מה זה להרגיש הזה? מה זה אהבה? באמת להגדיר אותה אי אפשר. אפשר להגיד מה גורם לה. אפשר לדבר על הכלי שלה. אפשר לדבר על גוף האהבה, אבל האהבה עצמה, או כל רגש אחר, אין השגה פה. או שאתה מרגיש אותו בכלל, או שאתה מרגיש את הכלל, יודע אותו, או שאתה לא יודע אותו. ועל כן כתוב בראשית. כי בראשית נוטריקון בראשית. לראות שיש שש מדרגות למעלה בתוך הבינה. עצמה, ושש מדרגות למטה, שהם חגת נהי של הזון המכונים ששת ימי המעשה. והכל הוא סוד אחד. כלומר, שמבחינת דבק
שבחינת דבק בכל מקום, שאין, הן בחינת דבק התחתונים, והן בחינת דבק דגה, הן שוות. למה? כי זה דבק, זה פרטים, זה גוף, ויש לנו בין השגה. ובגר, בכל מקום, בכל מקום שאין, אין לנו בין השגה. וזה, אני חושב, דבר שצריך לזכור. ואם אדם יזכור זה, אז הוא לא יחפש להשיג את בחינת הגב, להשיג את בחינת הרגשה, אלא רק לחיות אותה. אז אם כך, התחלנו ללמוד על ההיכל השביעי, שהוא ההיכל של בחינת הכלל, שדרכו עולים לאותה שלמות של עולם האמת. עולם הבא אחרי אותו עולם. יוצא אם כך שבכל כלל, כל כלל הוא מהווה אפשרות לעולם, לעלות לעולם העליון שלו. ומה ייתן לי את הכלל? חייב את העזרה מלמעלה לקבל את הכלל. לבד אני לא יכול, מה זה להשיג? להיות בעל הבית. אני לא יכול להיות בעל הבית על הכלל. אני יכול להיות בעל הבית רק על פרטים. לכן אני יכול להשיג רק פרטים מצדי, מצד הגוף. מצד הנשמה, היא נתונה לבורא, הוא נותן לה את הכללים. התפות של הבינה והיסוד העליון, למה צריך את שני המרכיבים האלה בעלייה של התחתון? הבינה זה כללי. זה כל מדרגת הבינה שהיא שייכת לגב. יסוד זה בגלל שדרך הנהי עולים. והיסוד הוא קו אמצעי דנהי. בעצם בינה שולחת מבחינת האחפ שלה. בדרך האחפ עולים, שזה מבחינת הנהי. אפשר לומר גם תנהים. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. במה שונה היכל החסד מקף השישי משאר ההיכלות הקודמים לו? שאלה שנייה. אלו ג' בחינות ישנם על פי סדר ממטה למעלה בהיכל החסד? שאלה שלישית, מי הוא ההיכל השביעי ובמה הוא שונה מכל שש ההיכלות הקודמים לו? שאלה הרביעית, כיצד עולות הנשמות מאחד לאחד? בסוגריים, צבעים. עד כאן היום, תודה רבה.